ספר בדיחה, חי. זה בדיחה שספרתי הרבה פעמים. תקשיב. איזה אחד בא לשכת העבודה, מבקש עבודה. אמרו לו, שמה, יש לנו עבודה בחומר נודיסטי. בא לחומר נודיסטי, אמרו לו, אמר להם, מה העבודה? אמרו לו, 2,000 שקל בשבוע, ואתה פה בסדות הגינון. אמר להם, מתאים לי. אמרו לו, מה, אתה חייב להיות ערום. אמר להם, סבבה, ערום, ערום. וואלה, הוא ערום, בסדות הגינה. פתאום עוברת בחורה כוסית, ערומה, עם חזה כזה גדול, והוא ישר עמד לו. אמר לו, אתה קראת לי? אמר לו, לא. אמר לו, פה, אם עומד לך, קראת לי, אתה חייב לתפור אותי. אמר לו, אתפור אותך, אתפור אותך. וואלה, עלה עליה במציאות בין 65, בחורה כוסית, עבודה, 2,000 שקל בשבוע, אמר לו, במציאות. טוב, גמר, איתה לך. מתחיל לסדר את הגינה, פתאום את הקענות. יצא לו כושי, על זין כזה. אמר לו, קראת לי? אמר לו, לא, אמר לו, פה, אם תקעת, לא תקעת, אני חייב לספוג אותך. אמר לו, תספוג אותי. הוא תקע לו, תקע אותו. הוא ככה יושב, מעשן את הסיגריה שלו, מבסוט, מעצוב. הלך לבעל הבית, אמר לו, שמע, אני רוצה להתפטר. אמר לו, לא, מה, משכורת לא טובה? הוא אומר, לא, משכורת טובה, תנאים טובים, אבל אני עומד לי פעם בשנה, והיא תוקע לי עוד כל 5 דקות. תלם את הבא לשירו שרופות, תלם את הבא.